אז מה קורה חברים? אתם God. של אילי לביא, אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. אז הסרטון של היום אתם צריכים להיכנס למחשב, ודבר ראשון אתם צריכים פה, יש פה, תלחצו על זה, ואז יש על הסרטון, כאילו לך תחייה, זה כאילו לייב, שידור חי לדוגמה, סרטון, בחר קבץ, תבחרו את כל מה שבא לכם. לדוגמה, שמרתם את זה במסך, במסך הבית שלכם, אז תיכנסו אליו, ואז תורידו את הסרטון, ואחרי זה תלחצו X, כאילו, זה לא ייתן לכם, והנה פה. פודקאסט, רשימת השמעה חדשה, ויש לך תחייה. בואו ננסה את זה. כאילו, אני לא יכול, כאילו, אני צריך להמשיך. אני לא גמרתי את כל, ומקווה שנהנתם. אז יאללה, שמתם לערוץ.